קפה, מלח, משהו? תודה, הספק. לא, הספיק לנו פעם אחת. בואנה, אתם לא מבינים מה שכחתי לספר לכם. מה? אתמול, אני לבד פה בבית, עושה כושר, פתאום נכנסת מיכל אמדורסקי. מה זאת אומרת? אתם לא מבינים, מורידה לי נעליים כאלה וזה, אומרת לי, מה יש למה לכם? היא נכנסה הביתה ואיך היא נכנסה הביתה? מה היא קשורה לפה? אז היא אומרת לי, אני בעלת הדירה. אני בהלם. מסתבר שלי גרינרי, שכנה שלי, גרם למטה. מיכל אמדורסקי היא בעצם בעלת הבית שלי, כן? הכל קורה פה בעיר הזאת. היא בעלת הדירה? היא בעלת הדירה. היא המשפחה שלה, לא הבנתי כל כך. יותר הסתכלתי עליה מאשר הקשבתי לה. לקחו מבטים. באה עם רשימה, היא אומרת, אסור ללכת עם עקבים. מה היא אומרת? באיזה קטע? זהו. זה עושה שריטות. לא, באלוהים, היא הורידה פה עקבים בכניסה. כולה על גרביים, מיכל, היה בא לי לדפוק איתה איזה דנס על הדוד, לא להדליק לו יותר מחצי שעה. היא אומרת לא לעשות עליה לנשום מותר. רשמת את הכל? לא. לא הבנתי משהו. באיזה קטע? איך בכל הסיפור לא התחלת איתה? עשה לך עיניים? איזה עשתה לי עיניים, עשתה לי עיניים. אני יודעת שעדן הוא פלרטטן לא קטן, ולא כדאי לו להתחיל איתי בקטעים כאלה, כי הוא יפסיד אותי ואני אגיד לו ביי ביי. נדבי, ספר לנו על המונולוגים אתמול בסנטר. עמדת במבחן? היה בדיזינגוף. פסיכי לגמרי, אבל איך שאני מסיים, מאחוריי כנראה איזה מישהי נעמדה והסתכלה עליי. מי זאת המישהי? מישהי שהכרתי, ולא יודע, היה כזה מין חיבור בעיניים. ואמרתי לה, תקשיבי, בואי נעביר את זה לבית קפה, ניפגש, נשב כמו שצריך. אתה הולך לדייט? נשמה? כן, נקבע איתם היום לאיזה קפה. יש בו משהו מיוחד. הוא יוצא עם מישהי, הם פה בעניינים שלהם והם. ומה איתי? לענייננו. עכשיו מתייחסים אליי ואליי. דיברתי עם אחי, הוא בא לבשל לנו היום ארוחת ערב. הוא בא לבשל לנו? די, לא מאמין לך. רגע. ואז חשבתי שאולי נעשה ארוחת אחים. כל אחד מכם להזמין אח. די, לא מאמין לך, איזה כיף. באמת? שיר. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה, הלילה, לילה, שמחה גדולה, לילה. פתאום אני קולטת שיצאתי מה זה חסרת טקט. כי נדב לא חי עם האחים שלו בארץ, אמא שלו לא בארץ, הם לא בארץ, וזה משהו שהוא קשה לו. נדבי, אולי תביא חבר? אני חבר, נראה. מה החיים שלי? מה קורה? בסדר, יפה שלי, מה המצב? מי חיים שלי על האחות הזאת? תגידי לי, מה את עושה היום בערב? כלום. יש מצב שאת מגיעה אליי היום בערב הביתה? אנחנו עושים ארוחת אחים, כל השותפים מזמינים את האחים שלהם. ברור שאני באה. מכינים לאכול. ברור. יאללה, חיים שלי, אוהב אותך. ביי, נשמה. מה המצב? הכל טוב מותק? זהו, הגעת כבר השבוע? מבחנים לכתבי שטח. מבחנים לכתבי שטח. וואלה, היא מגניבה. מה, שמעתי שהיה לך פדיחה קטנה. איזה? לא יודע, ליאור אמרה לי, ליאור אמרה לי, סיבכת אותה קצת. לא, עמסתי. מה, התחלת לעשות, לקחת עוד דמים, כאלה? כן, אבל כאילו לא, זה לא נראה לי משהו שונה. עבדתי איתם הרבה פעמים. תשמעי, אני בתכלס, את יודעת, על הכולו, לא אכפת לי. אוקיי. אני גם לקחתי כמה עוד דמים, כמה מייקאפים כאלה. אני חושבת שאתה חייב לי משהו. אני חייב לך משהו? צהריים, ארוחת ערב, משהו... מה אתה אומר? אתה רוצה את המספר טלפון שלי? איך שקרתה הסיטואציה, וואלה, ישר עברה לי ליאור בראש, לא ידעתי מה היא תגיד, מה היא תחשוב. talk to me. 52. יאללה, לקחתי, זה כמו תיק עם עצות. אם יכול לקרות משהו בעתיד, אז יקרה משהו בעתיד. זה לא שאני פוגע בליאור, גם ככה היא לא תדע על זה. ניס רותם. זוכרת את השם משפחה? עוד לא. טוב, תגידי לי מה צריך, לסלט. נתחיל עם כרוב וגזר. אני אחתוך את הגזר. רגע, בעצם צריך לגרד אותו. נכון. אבל איפה שמנו את את המגרדת? כן. הנה, מולך, מה יש לך? לא מרגישה טוב? אבל לא שטפנו את זה.
נכון, אני צריכה גם לגרד את זה, אבל אין לנו קולפן, אז תעשי עם הסכין כמו שלימדתי אותך. בכללי את אוהבת לגרד נו, אולי את תגרדי אותו. לא, לא, לא. למה שאני אבזבז את הזמן שלי על לחתוך סלט? למה שאני אבזבז את הזמן שלי על המטבח? באמת לא חבל? נו לריאן. נו לריאן. איך אין קולפן? זה לא הגיוני. אבל אמרתי לך מה לעשות אם אני קולפן. עושים ככה. אז יאללה תעשי. לא, אני צריכה אז אני אחתוך את הכרוב. אבל צריך לחתוך דק-דק. מה זה משנה אם נאכל סלט קצוץ או נאכל ירקות חתוכים? מלפפון אני חותכת לי תוך שנייה. כאילו, אבל פרוסות אבות. זה לא חותכת, זה מה זה? אין עוד סכינים בבית? תנסי להיות קצת יותר יצירתית. אולי תחתכי עם הסכין שלך שהוא יותר חד. לא, זה היסטרי לראות אותך חותכת בכללי. זה משהו שצריך לתעד. אוקיי, עכשיו לגרד את זה ככה? כן, אבל בצד הזה. ותחזיקי את זה חזק. על זה? כן. תגרדי את הגזר, תגרדי את העצבים, תגרדי את היד שלך על הדרך. לא עדיף שתגרדי ישר לתוך הקערית? לא, את הורסת אותי. לא, את הורסת. היי. שלום. מה קורה? איזה אהבה. כמה זמן היא איתך? כמה חודשים האמת. לקחתי אותה מהעמותה למען הכלבים שבצל. זה כלבים שמיועדים להמתה, ובמקום שירדימו אותם, אז אנשים שרוצים באים ולוקחים. איזה יופי. יפה שאת לקחת. כמה את לפני הכל? לפני הכל. אנחנו ככה הכרנו אני בת 24. וואלה, וואלה. ואתה? 23. נו, בסדר, אותו גיל כזה. פחות או יותר. פחות. מה איתך? מה זה החלום הזה שדיברת עליו? אני מאוד אוהב את המוזיקה, ואת כל מה שקשור בלשיר ולנגן. ומה שראית אותי באותו יום, כן. זה היה הזאת. סוג של מבחן שעברתי. זה היה בהחלט מביך, אבל... דווקא היה נראית ממש טבעי, כאילו. כן. דיברת בביטחון ואתה מנגן וכאלה. כן, בגיטרה. איזה מגניב. באתי מהמון תרבויות גם של מוזיקה. אבא שלי תימני. האקס שלי, כאילו אחד מהם, אז הוא היה תימני גם. אוקיי. הקטע המגניב באקס, זאת הייתה סבתא שלו בכלל. ברור. היא לימדה אותי לגלגל ג'חנונים. כאילו, אני מכירה לחוך, אני מכירה ג'חנון, כאילו כל... וואלה, היא בן אדם מדליק רצח. היה לי את הריגוש הזה שאתה מכיר בחורה חדשה שעושה לך את זה. כאילו כל מה שאני יודעת להכין, את כל המרק התימני, זה, ואז נפרד. יואו, איזה אשתי שאלתי. כאילו אין דברים כאלה, ממש עכשיו להתחתן איתך, כן? לא ממש עכשיו. כן. מה נשמע לי? היא לא פה, היא יצאה לאייטם בחוץ, אבל תספר לי רגע בקצרה על מה, אמרה לי שאתה לא כל כך מבסוט וזה, בוא נראה, אולי אני יכולה לעזור בינתיים. חלילה לא מבסוט. קודם כל, כאילו, אני מרגיש שאני מתפרס על יותר מדי תפקידים, ואני מרגיש שאני לא ממצא את עצמי בשום תפקיד. מה היית רוצה לעשות? בתכלס, משהו עם יותר אינטראקציה עם אנשים, לבוא, לסקר אירועים, משהו יותר מעניין, משהו, כן, לבוא בנועם לבן אדם, ולא בתור פפרצי, ולחקור ולהיות נוכל, כי זה לא הפרצוף שלי. כן. אני אחשוב על אם יש לנו כתבת שטח באופק שאתה תוכל לעשות. בכל מקרה, אני חייבת שתעזור לי. יש היום מבחנים לכתבות שטח, הן מחכות ליד החדר ישיבות למעלה. תיקח את התפסי בחינה, תחלק להן, תראה שהן לא מעתיקות ושיש שקט בחדר, ואחרי זה תבדוק אותן. אני אדבר איתך ותספר לי איך היה שם. אוקיי, ליבת. בסדר? הרגשתי צורך לדבר עם מיטל, אבל דיברתי עם ליבת. בכל מקרה, הייתי חייב להוציא את האבן הזאת שישבה לי על הלב, ובוא נראה איך יתפתח ענייני. שלום. אתם פה למבחן ידע? בהצלחה. היי. מה קורה? אני המורה המחליף. בבקשה, בבקשה. בואו בנות, תכנסו. בנות, על שם מקבלים מיקוד נוסף. יפתים.
אם יש לכם שאלות, אני לא פה. אוי. יש לכם 25 דקות. אמרו לי חצי שעה, אבל אמרתי להם 25 דקות, למה אם אני בסוף מישהי לא מספיקה, אני יכול לצאת חמוד ולהגיד לה יאללה. 5 דקות עליי, כפרה עליי. מבחינתי זה היה סוג של חלום, לשבת מול 3 פצצות, שרק מחכות כאילו לקטע של איזה עזרה, איזה משהו קטן, עושה טיזינג לכל אחת בקטע של זה העבודה שלי ואני מרגיש בבית. נראה לי שעשית מספיק, לא? אני רק מזהה את השם הזה. בבקשה. איך את לא יודעת? אני חושבת שאתה צריכה לדעת. אני מזהה את השם שלה. מישהו בדלת, איך אני אוהבת צלצולים של דלתות. נפתח לאכול. תגידי מה אתן אוכלות? סלט? אנחנו אכלנו, וזה הרגע. מה אני אכין לכם לאכול, כאילו? אליאב, אני רעבה ואני מפנטזת על האוכל שלך. באמת? אז מה, כאילו הולך להיות לי? הולך להיות לי סושפית אחת ומנקה אחת? לא, איזה. אני צופה. את צופה? כן. זאת שצופה? אחר כך אוספת במנה? לא. אני יודעת שזה שהוא אמר שאני הולכת להיות המנקה, זה היה בגדר צחוק. הוא נראה לי קלט פחות או יותר אם יש לו עסק, ולא כדאי לקרוא לי מנקה. איך עדן לא פה להיות הסושף שלך? אני לא מבינה את העניין הזה. למה, הוא גם מבשל? עדן, חבל לך על הזמן. וגם נדב. יש פה בלבול במינים. נראה לי אתה הם לא עושים מה מבין. שהבנות צריכות לעשות ואתן הם הגברים. מציעים גם שתי לעשות. שכיות יושבות. ומה עם אהבה? מה עם אהבה? הוא רואה הכל, תיזהרי אם את משקרת, אני רצינית. הוא חולה נפש. יש לה אנגינה? כן. פרשת והתחממו העניינים? נכון. וחם לה ובוער לה. כן? והיא לא מרגישה. לא חפת, לא ככה. איפה שמת את החכה שלך? לא נורמלית אחותך. דברי, מה? שתפי. לא, אין לי מה לשתף. והשקרים והגירודים בשיער, אני לא יודעת שהייתי בקורס של שפת גוף. נו, רצינות. אימא'לה. זה כאילו לריאן הכפילה את עצמה, זה פשוט אותו דבר. למה היא מקובצת? למה, מה אומר עליה? החיבוק המגע והחום בנשמה. איזה שכנה, איזה כיף. מה? דברי, מה? נראה לי חם, הרגתם אותי מצחוק. לא, נהיה לך חם כי את מאוהבת חמודה. היא לא היה לה מקרה של זה פרשת ויזרמו והיא נרדמה ליד בטעות וקמה ב8 בבוקר? תשאל אותה. לא? לא. למה אבל את לא מסתכלת לי כי בעיניים לא כשאת מדברים עולה? על זה. טרנטון דגנם. אני אמרתי לך שהוא מכשפה, את לא הבנת לי. אם הייתי יודעת מי זאת, כאילו אולי הייתי... נראה לי שאת יודעת מספיק, אבל. רותם, דווקא לי זה אחד כזה... לא, אין מצב, אין צ'אנס. אם אני טועה זה באשמתכם. אני מנחשת. אני מקצועי, לא עשיתי את זה. עדן, בחור רציני, חדשות הבידור, עניבה, יש לו שאיפות, עתיד. נראה לי שאתה יכול ככה. מה איתך? סיימת? בהצלחה. תודה. אין סיכוי שאתה זורק לי משהו, אה? אין צ'אנס. אין צ'אנס. כמה שאני רוצה, כן? בהצלחה, מוטי. תודה. אני מסתכל ואני אומר, מה אני בכלל, אני אפילו לא צריך לעבוד קשה בשביל לקחת את הטלפון. שמות, פלאפון, פייסבוק, אימייל, כל הפרטים על הריבוע הקטן הזה,
שמה שנשאר זה להתקשר ולהגיד לה, את חייבת לעבור על החומר חיים, ואני יכול לעזור לך. אני יכול לעזור לך. כמה דקות? בדקתי את המבחנים, אין לי בעיה עם מספרים. ניגשתי למבחן של רותם, היא קיבלה 100, לא הייתה צריכה את העזרה שלי בכלל. מזל שלא עזרתי לה. פרגנתי לה בציור, בסמיילי, בדונלד דק הכוכב שלי. הלו? ליבת, מה קורה? זה עדן. בסדר, מה איתך? שומעת, שחררתי את הבנות. סיימו? איך היה? כן, סיימו, הלך מצוין. הייתה איזו בחורה בשם רותם, ששמעתי עליה... כן. קיבלה 100, אפילו עשיתי לה סמיילי ככה. רצתה עזרה באיזה שאלה אחת. לא עניתי לה, אבל גם על זה היא ענתה נכון. גם מנחשת, היא מנחשת טוב. תודה רבה על היום, באמת תודה, עזרת לנו מאוד. אין על מה. עכשיו, בזמן הזה גם אני עשיתי חושבים יחד עם מיטל, והחלטנו שניתן לך את הצ'אנס להתלמד ככתב שטח. וואלה. החלטנו שאולי תתאים לזה יותר. מגניב לגמרי. כבר מחר אתה תצא עם הצוות שלנו לאירוע של גיל מקיאז' מגניב. לראיין שם את אנה אהרונוב. כן, דווקא יצא לי כבר לדבר עם אנה אהרונוב. יצא לי איזה סמולטוק איתה, קטן כזה. כן, אבל הפעם זה לא סמולטוק, זה רעיון. אני רוצה שתכין כמה שאלות בבית. אל תדאגי, אני אגיע מוכן. אני בטוחה. טוב, יאללה, נתראה מחר. תודה רבה, ליבת. ביי. Je suis français qui me pardonne la monsieur Libat. די, נו, זה עושה לי חשק עכשיו לכלב. כשאני אהיה גדולה, אז אני רוצה שיהיה לי כלב בית, קטני כזה, של כוסיות כזה, לתוך התיק. ככה פונפון. ככה, עם הכל. וכלב חצר, שזה כאילו גדול, כן, והוא שבא לי להתעסק איתו. אוי, סליחה. היי שרון. לולה. מה, את רצינית? וואי, תקשיבי, אני פשוט שכחתי מזה לגמרי. וואי, אני מה זה מצטערת. טוב, ביי, סליחה, ביי. וואי. מה יש לך? אני שכחתי, פעם ראשונה שזה קורה, שאני שוכחת משמרת, ורק מלצרית אחת באה, וכאילו אני בסטרס. יאללה, תרוצי. אנחנו נדבר. לא, כן, אני צריכה טובה. אתה יכול לקחת את לולה, כי אני לא יכולה. מה קרה לך? יואו, מה זה תודה. יאללה, אני אקח אותה, אני אשים אותה בבית. ואם יהיה לך זמן כאילו לעבור ככה בבית. לא, ברור, אחרי המשמרת ישר אני אתקשר. וואי, אתה מציל אותי בערך. אימא'לה, איזה לחצים. וואלה, בא לי טוב שהשאירה לי את לולה. זה אומר שאני אראה אותה עוד. מה זה תודה, נדב? אתה מלאך בערך. תקפצי, אחרי שתסיימי את המשמרת, תקפצי, אני אשאר פה איתה. ביי, לא, סליחה, טוב, ביי. דודי! מה אתה? איזה חמוד. איפה אתה, על הטרקטור? בטח. מישהו צריך להניע את הכלכלה הישראלית, לא? תגיד לי, מה אתה עושה היום בערב? אנחנו עושים ארוחת ערב של כל השותפים, יחד עם האחים שלהם. ופה בארץ אתה הכי קרוב להיות לאח. היום אני לא יכול להגיע. לא? לא, אני עובד עוד מאוחר היום. הבנתי. עוד מצב בעולם. הלוואי. טוב נשמה, אתה באמצע העבודה, אני מפריע לך? כן, אני אדבר איתך. טוב נשמה, יאללה. זה לא נעים להגיע לארוחת אחים ולבוא לבד, כאילו, וואלה, אני גם רוצה לפחות שאוקיי, אח שלי או האחיות שלי לא יכולות להיות, אבל לפחות שמישהו שמהבית, שאני אקבל קצת אנרגיות של בית. הביתה. לך לנמלה עצל, תראה אם היא בבית. מצלצל. הופה, יואו, לא מאמין. שלום. מה זה? מה זה? יואו! לא, אל תגיד לי שהבאת לנו כלב. ברור. היית בצער בעלי חיים? לא נכון! רגע, זה שלנו? לא, אנחנו בייביסיטר. יואו! מה, אתה רציני שנתן לך לשמור על הכלבה? היא איחרה, היא הייתה איתי, וכנראה שלא יודע, עניינתי אותה והיא... יאללה, עזבו אותי בשקט, אני נכנס להתקלח. דורון,
היי ליאור, מחר בבוקר יתקיימו הצילומים לעיל מקיאז' עם אנה והבנות שבחרנו. נתראה שם דורון. מחר אני בא איתך. איתי? מחר אני הולך לראיין את אנה. צריך שתעזרו לי עם שאלות כאלה, שתדעו. די! מי זו אנה? אנה אהרונו. וגם פגשתי היום את רותם. רותם חברה שלי? היום ראיתי את רותם, הייתי צריך לבחון 3 בנות שרוצות להתקבל להיות כתבות שטח. נו. שאלו אותי כאילו, מה אתה אומר, בחורה אמינה או בחורה אמינה? נו. מה אני צריך להגיד להם? תראה מה שהיה בעיל מקיאז' לא יודעת עד כמה היא אמינה. איזה מין חברה היא? חברה שלך באמת? כן. וואלה. אמורה. באמת? כן. אחלה חברה. צריך לדבר איתה. על מה? עושה בעיות. למה? היא ניסתה אמרה לי, אם אתה נותן לי שאלה אחת, אני אוכל לך את הטלפון שלי. למעלה במבחן היא רשמה כבר את הטלפון שלה, אז מה הייתי צריכה לעזור לה? די, נו, אתה לא מחרטט עכשיו? נו, אבל לא הבנתי אם זרמת איתה בסוף. יכול להבין למה כולנו אני עליי אותך בתור כתב שטח כזה. מה שאלת, חיים שלי ממש, אם סליחה. זרמת איתה בסוף, לא הבנתי איך זה הסתיים. הבחורה רוצה חדשות הבידור. או רוצה עדן צרפתי. רוצה עדן צרפתי. ניתן לעדן צרפתי? זה עצבן אותי שיש מישהי שהיא מנסה לתפוס את מקומי באיזשהו מקום. גם נורא הופתעתי שהיא שוב הגיעה לחדשות הבידור, ועדן היה שם, והוא בחן אותה, והיא התחילה איתו, ולא יודעת מה הלך שם בדיוק. בוא'נה, דפק תופעה חיים שלי. מאלף אתה הולך להתקשר אליה? מה הולך להתקשר אליה? למה שאני מתקשר אליה? למה שמה? למה? יש לך משהו אחר להציע? לא, למה שתתקשר אליה? למה שאני אתקשר? אם הייתי רוצה להתקשר אליה או לצאת איתה, אז הייתי יוצא איתה באותו יום. זה אחד. ו2, אכפת לי לתת לה להרגיש שאני לוקח את הטלפון שלה בשביל חדשות הבידור וזה ושטויות. מה הקטע? אבל זה לא בשביל חדשות. ויצאתי עליה רצח, ואם הייתי רוצה משהו, אז גם הייתי עוזר לה מן הסתם אבל היא לא הביאה לך את הטלפון בשביל חדשות הבידור. למה מה? שאנחנו בקטע של עובדים שם וזה ו... האופי שלי זה לפרטט, אין מה לעשות. כאילו, אני עושה את זה בלי לשים לב. אבל ליאור היא רגישה כזאת, שלא בא לי לפגוע בה, וכדאי שאני אתחיל לשים לב למה שאני עושה. הופה, שלום, שלום. אח של ליאור? אח של ליאור. מה המצב? נעים מאוד. עדן, מה קורה אחי? כן. הכל טוב? הופה, איזה לחיצת יד, יאללה, אני הולכים לפחד איתך, תאמין לי. שלום. מה, איך לא באת עם האמריקאית? היא מדברת איתי, אומרת לך, האמריקאית, אני מתרגשת. גם אני? אני יפה? מאוד. אתה יכול להיות פחות אדיש ויותר... לא. צריך להסתובב עם פתק, את יפה, לידה, נכון? כאילו, אין דבר כזה לא להגיד לה שהיא יפה בלי להתהלך בבית. אז תן לי להתייחס אליי. יאללה, סגור, אחי. בואי נשים סיבוב, תראי לי מה קורה. מי הכי יפה בעולם? מי? חיים שלי, כפרה, תוריד את החיוך נשמה שלי, כפרה, לא לילה, אתה לא מבין איך אתה חסר. ראית היום לראות ככה את כולם עם האחים שלהם ולדעת שהמשפחה שלי כל כך רחוקה. מבאס, רצח. רגע, יש מישהו בדלת. וואי, שלא יכתוב לנו התקף לב. זה אור, זה בן דוד שלי. מה זה אתם יודעות? אנחנו ארגנו לך את ההפתעה. חיכיתי כבר לראות את ההבאה של נדב כשבן דוד שלו ייכנס, כי אני הכנתי לו את ההפתעה הזאת. אני בואו נרים לחיים לחיי ההפתעה. קצין מאושר. ההפתעה שהשותפים עשו לי הוכיחה לי שלמרות המרחק מהמשפחה שלי, יש לי פה משפחה. לא פחות חשובה מהמשפחה שלי שם. לחיים ההפתעה.
חיים, קפקא, פרסית. יאללה, לאכול זה מתקרב, חפרתם. כן, כל מקום שאני עובר יכול היה להיות ביתי כי על אם הדרך ישבתי פה פעם ממתין לאיזה כוח חילוץ עכשיו אני בא הביתה עוד מעט הרי לא תעזבי אותי בחוץ